את חייבת לדעת שאת צריכה להוריד את הראש שלך. הילדים יגדלו, je ferai mes valises et je disparaîtrai. Dommage que je ne sois pas un mari qui boit ou qui frappe. Il veut me tuer. Il veut me tuer. Il veut me tuer. Shalom, khola la koum yom echad kacha ve la'azov ta ba'al shela. Il lo khola Viviane. Viviane? Oui. Je peux te voir? את חושבת ברבנות תיתנו לך גט מהר. אל תתעצבן למה בלי העזרה שלך אני לא אמצא, נכון? תן לי רק לשים את החולצה הזאת, תקפה. ויביאנו כאן אהבתי כיף נש לו חרן האישי. הוא כאן תבוש לו בדי הוברז לו כל נהר לי תהיזים אל החדמה. עוד אין מוין שאנס. תוס כתיבו דרה, ויביאן. Ça ira, tu verras.